יאללה. אוקיי, חכה לאבא, שים את זה. אני רוצה עכשיו שתעשה תוכנית, כן? תכתוב לי תוכנית שפורצת לפנטגון, ואז משגרת טיל לכיוון איראן, אוקיי? מוכן? אתה מוכן? יאללה, חכה, שב בנוח, עוד לא מתחילים, לא לשבור, חכה. מוכן? חכה. סיגר? איזה קטע, והפעל? להפעיל? כן, להפעיל? יפה! עכשיו נעשה תוכנית שבה הולכים לראות הצגה ורואים את פו אדום ואת זהבה ושלושת הדובים. רוצה? יאללה. איזה קטע, מבין? זה טוב אתה, תפעיל, תלחץ להפעלה. יפה!